יואו, איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? יואו! יואו! מה לעזאזל, איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? למה אתה לא מדבר? נו, תדבר כבר. נו, תדבר, למה אתה לא... יואו, איך עשית את זה? what the fuck? אחי, אתה מלך, אתה מלך. כאילו, אתה לא אחי, אבל אתה מישהו מגניב. יואו, יואו, לפה הגעת? אומייגאד. רגע, עכשיו אתה תלך, נכון? יואו, הולי שיט, אתה פשוט מלך, אחי. אתה מלך. איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? איפה אתה? איפה אתה עכשיו? רגע. בוא נראה משהו. יואו, מה זה המקום הזה? יואו, הגעת לפה, עכשיו אתה רוצה לשחק לך. כן, אבל...